החזון איש כותב שיש שתי כוחות באדם, המדמה והשכל. והמדמה דוחה את השכל. מה הכוונה? השכל זה המחשבה הנכונה והאמיתית. אדם, כשאדם נמצא במציאות של, שהוא יכול לחשוב, הוא רואה את האמת. הוא מבין שהרבה רדיפות של העולם הזה, תאוות, הצלחות, כבוד של העולם הזה, זה הכל דמיון. אדם רודף אחרי ממון, הופך את כל העולם אחרי ממון, הוא שוכח עוד כמה שנים, במקרה הטוב, אתה תוכל להסתובב ברחוב עם מקל הליכה. מה אתה רודף כל כך אחרי הממון, אחרי הכבוד, אחרי ההצלחה? זה השכל. אבל המדמה נותן תחושה לאדם, אם אני אשיג את הכבוד, אם אני אשיג את הממון, זה הבחינה היא נצחית וזה הגן עדן שלי. והמדמה דוחה את השכל. נדע שבתוכנו יש מלחמה בין המדמה שנותן לנו הרגשה שההצלחות של העולם הזה זה הצלחות שהן נצחיות ויתנו לי את הנועם ואת התענוג הכי גדול, ואילו השכל מברר בתוכנו, תסתכל, הרי מה אתה רודף כל כך אחרי הכבוד, עוד מעט יבזו אותך, עוד מעט אתה תהיה, שנזכה להיות זקנים, אז אם אדם יזכה להיות זקן, אז אדם יראה איזה שטות, מה רדפתי אחרי כבוד, מה רדפתי אחרי ממון. בתוכנו יש מלחמה בין המדמה לבין השכל. וגם לפעמים המדמה תוקף אותנו חזק. אחרי שקצת הוא נרגע מההתקפה שלו, לחזור אל השכל הנכון ולהתבונן מה הטעם בכל התאוות, בכל הרדיפות, בכל הממון, בכל הכבוד של העולם הזה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.